Nee, da wollte ich jetzt mal sehen. Nur der wird schon nicht dafür. Nicht dafür. מקווה שרואים אותי טוב פה, אנחנו פשוט בשעת לילה מאוחרת יחסית, כבר בוקר עוד מעט, אנחנו קרוב ל-4 בבוקר. זהו, היום הגעתי לתחרות דייג של פורום הדייג הישראלי במקצה הקייקים. הגעתי עם הקייק, התגעגעתי אליו נורא, בוא נגיד כבר עד כמה חודשים שאני בלי הקייק, אז גם על הדרך ככה כבר לדוג עם הקייק ועל הדרך להשתתף בתחרות. זהו, נתחיל פה את התדריכים, כל מה שצריך, וכמובן נעדכן אתכם בהמשך. תקווה שיהיה יום דייג מוצלח. יאללה חברים. לא נרשם, מי שלא נרשם לא יופיע פשוט. כולם נרשמו? חזרה, זה הכי חשוב. רגע, זה הכל אותו גודל? בסרגילים האלה? כן, כן. זה מה לקחת שתיים? מה אמרת בסוף הגדלים? 10 ו-15 מה? רגע, אפשר לצאת רפי? יאללה, יאללה, מהר, כאילו זה דדי התפסו בינתיים הוא בורח כבר מה שנקרא נשמור אותו ברשת לשקילה הסופית מה שנקרא מה היה לנו בחיים? יש קפה משהו ממש קטן תראה מה זה גודל, מה זה הגדלים האלה? חברים, יוצאים לי פה מושטים גדלים מזוהים מה זה קטנים? מהגזמה אבל חברים, תראו זה יפים מושטים יפים מאוד יוצאים פה בנסיכים הג'יגים אני עובד עם ג'יג של 7 גרם של ג'יג פרה אחלה ג'יג עושה את העבודה יש לי עד עכשיו אולי איזה 10 מושטים קטנים וכמה ביניהם גדולים קצת ועדכון, בוא נראה מה עכשיו נבדוק לכם מה השעה עכשיו 6:17 דקות בערך, עובדים בערך קרוב לשעה כבר 10 דגים היה המון ממש קטנים שאני חייב לשחרר הם לא, הם אפילו לא 10 סנטים אז הם לא תופסים נקודה בתחרות אז אני משחרר אותם חברים, אני בעצם עובד עם שיטת ג'יג מקייק מהסיבה הפשוטה שאני חושב ששיטה הזאת גם אם מביאה דגים קטנים יחסית, שזה המושטים מבחינת התחרות
כל מוש צובר נקודה לפחות, אז שווה לעבוד בשיטה הזאת, אסטרטגית מה שנקרא. כמובן שיש את הפיצים האלה שאני מחזיר ישר למים, הם לא נספרים אפילו, קטנים מדי, יש פה הרבה קטנים, אבל מדי פעם יוצאים גם הבינוניים האלה, אלה ששווה לסוף בו נגיד. לצון של מוש, אל האוסף מה שנקרא. בדרך כלל אני לא אוסף אותם ככה רק שאני רעב, אבל היום אנחנו בתחרות מה שנקרא. יש כבר איזה 15 מושטים בערך, ואנחנו בערך שעה וחצי מתחילת התחרות. יש לנו עוד איזה 3 שעות לפחות, מקווה שנצבור הרבה נקודות. גם אם לא, אנחנו נהנים ומבסוטים, אחלה של כיף זה. טוב, נתפסה ארוכת ראש, חשבתי שצילמתי, סתבר שהמצלמה לא נדלקה. יש פה ארוכות ראש, הנה ראיתי אחת עכשיו קופצת לי מול העיניים. הופה, נתנת קפיצות יפות. הנה חברים, נתפס משהו נחמד. אז יש כמו מושט. בינית. מה זה? בוא נראה, מושט ענק. יפה. מושט ממש ענק. נתפס דווקא עם הג'יג, אבל בצורה ג'רג'ור. תראו איזה גודל של מושט יפיוף. באמת יפיוף. חשבתי כבר בינית. שאני עושה, מצאתי זריקה בעצם עם קו הקייק, פשוט כמו לג'רג'ר מהחוף, פשוט מהקייק. אחרי כל השיחים והקוצים אתה חוסך את כל הבלגן. הלו, זה נפתלי פה בקייק. נתפס לי בינית, אמרנו שצריך לשקול אותה עכשיו, כאילו איך עושים? גדולה, קטנה, מה? בערך 350-400 גרם אולי. יש לך סל לשמור אותה? כן, יש לי סל במים, הכל. אז תשאיר אותה במים, אני אשלחו לעבור לידך, נשקול אותה. אין שום בעיה. איפה אתה נמצא? אני בשיחים, לכיוון עין גב. בשיחים לכיוון עין גב? כן. הבנתי, תודה רבה. מעולה. ביי. ביי. יש קצת מושטי, היה בינית אחת קטנה. בואו נראה מה הגיע לבקר. נראה לי מושט, לפי איך שהוא שוחה. לא יודע שזה מושט, אבל מכובד. לא רגיל, פשוט מהבטן.
מישהו הוציא משהו מעניין? כן, הוציאו? אבל פחות או יותר אותו דבר, לא... מה עומק? לא, לא, לא. מה זה אותו דבר? קילו? כמעט. כן. מה, נחלש ממש, אה? נחלש מלפני איזה שעה. נרגע לגמרי. הפסיקו לאכול. משהו הזוי. מה נשמע חברים יקרים? זהו, רציתי בגדול לסכם את היום שהיה לנו היום. הגעתי לתחרות שהייתה בכנרת, תחרות דייק במים מתוקים בעצם. בגדול הרשמתי למקצה הקייקים, מהסיבה שפשוט התגעגעתי כבר לקייק ורציתי לדוג בקייק כבר הרבה זמן ולא יצא לי, וזה דרבן אותי ככה להוציא את הקייק, כמו שנקרא, מהבוידים. שטפתי אותו, הכנתי את הקייק אתמול, הגעתי היום לתחרות באיזה 3:45 בבוקר. תדריך קצר, ב-5 בבוקר התחלנו, יצאנו עם הקייקים, היו בערך אולי 15, אולי יותר משתתפים, אולי 20 משתתפים, לא עקבתי. בכל אופן, התחרות הייתה כמה שיותר דגים, בעצם כמעט כל דג נספר, מעל 10 סנטים מושטים ומעל 15 ביניות. מעל 15 סנטים ביניות נספרות, כל דג הוא נקודה אחת וכל 100 גרם נקודה. זה בגדול היה הכללים. רוב הזמן דגתי מהקייקים, בעצם עם ג'יגים, ג'יגים מהקייק. תפסו יחסית הרבה דגים, היה נחמד, היה קצת יובש בשעות היותר מאוחרות, התחיל ממש טוב, אבל אז נעצר. בכל אופן, לא רק ג'יג מקייק, גם ז'רז'רתי עם ציקדות, ניסיתי כל מיני דברים. בכל אופן, היו בשני נגלות, הוצאתי פעם אחת 15 דגים בפעם הראשונה, אחרי איזה שעה וחצי בערך. עמית משני דייגים היה שופט, בא לקחת. הוצאתי 15 דגים במשקל של קילו 350, משהו כזה. בפעם השנייה בעצם, שזה היה בסוף התחרות בשעה 10, חזרתי עם עוד 20 דגים במשקל של משהו כמו 2 קילו, קילו 800. עכשיו, זהו, בגדול בתחרות עצמה זכיתי מקום שלישי במקצה הקייקים, שזה בכלל תענוג. אני באתי ליהנות, לכיף, לדוגמה קייק, להרגיש את הכנרת המושלמת, להרגיש את המים, ליהנות מהכל, ועל הדרך לא חלמתי ולא פיללתי שאני אזכה, אבל הנה זכיתי מקום שלישי, אז אני לא מתלונן. באמת אלופים המארגנים, ממש ממש אלופים. היה מפגש מאוד מעניין, הכרנו המון אנשים חדשים. אז ככה, זכיתי גם בג'יגים האלה, שאומנם הם כולם ג'יגים למים מלוכים, למשקלים מאוד מאוד גבוהים, אז אני לא יודע מתי אני אשתמש בהם בכלל, ואני אחליף אותם בחנות. זהו, זה הגביה שזכיתי. וגם בהגרלה לקחתי חולצה יפה, ודאי. אז בכלל היה יום תענוג. גם דפסנו דגים, גם נהננו, וגם זכינו. מה רע? היה טוב בסך הכל, היה כיף. וזהו, חברים יקרים, זה היה סרטון התחרות. כמובן, אם אתם אוהבים את הערוץ, אתם מוזמנים להירשם, לתת לייק, לשתף, ושיהיה לנו בהצלחה, חברים. נתראה בסרטון הבא. ביי.
ביי ביי.